עוברים עכשיו ליערה זרד במשכן הכנסת. שלום יערה. שלום שי, תודה רבה לך. אנחנו כאן במשכן, כמו שאמרת, יש לנו שידור מאוד מעניין היום, התפתחויות פוליטיות מאוד מעניינות. פתיח, מתחילים. גיל ביילין, שלום. שלום לך, איזה תאריך היום, אה? יום שלישי הגדול. ממש. אתה מתרגש? האמת שזה נורא מעניין. נורא מעניין מה יהיה. מה יהיה היום? מי את מאמרת שינצח? אני תכף אדבר, מה אתה אומר? אני תכף אדבר. אני אגיד לך. בגלל שכל הסוקרים הולכים על ביידן, אז אני לוקח הימור שזה לא יהיו. וואלה. כן, אני חושב שטראמפ ינצח. קודם כל, משאלת הלב שלי כמובן שטראמפ ינצח. כמובן שאתה יודע, אומרים שנבואה ניתנת לשוטים, אז אני משתלט לא לאמר, אבל משאלת הלב היא לחלוטין טראמפ. עכשיו, אם באמת טראמפ לוקח, זה יום האבל של הסוקרים ושל הפרשנים, אין לנו ספק בכך, נכון? אני חושב שיום האבל שלהם כבר הגיע. אני אגיד לך גם למה. הגיע ב-2016 בארצות הברית וב-2015 בישראל. מגיע כל פעם בשנים האחרונות. אני אגיד לך למה, כי גם אם באמת מבינים מה הלך הרוח של הקהל, לא יודעים איך תקום הממשלה. גם פה. יכול להיות שבאמת, כמו עם הילרי, שניצחה ב3 מיליון קולות היו לה מעל טראמפ, ויושבת בבית. זאת אומרת, אין קשר בין הממשלה שקמה לבין מה שהסוקרים רואים בעם. כן, שיטת אלקטורים, והיא לא סתם. שם זה שיטת אלקטורים. אצלנו זה גם אחרת. כי אם פתאום באה מפלגה שהיא הייתה בגוש הימין, והיא מחליטה שהיא על הגדר, זה שובר את הכלים. תשמע, יש את המדינות המתנדנדות, שאני חושבת שזה מה שבאמת כולם, עיני כולם נשואות אליהן. יש מדינה, מיניסוטה, שם החלו כל האירוע של ג'ורג' פלויד וכל המחאות האלימות הגדולות בארצות הברית. והיום, זאת אומרת, זו מדינה דמוקרטית שהיום היא מתנדנדת, וזה מאוד חשוב מה יקרה שם. תראה, אם באמת זה תהיה מדינה שהולכת עם טראמפ, זה יעיד שהאלימות והמחאות ומה שראינו שם, דווקא מחזק את טראמפ, את הרפובליקנים, לא את הדמוקרטים. וזה מעניין, כי בישראל כל הזמן יש את הוויכוח, האם המחאות טובות לנתניהו או רעות לנתניהו, ואני משליחה את זה ישר לשם. אם באמת אנחנו נראה שם מהפך, והלכו עם טראמפ, וואלה, זה באמת הוכחה איך, באמת איך המחאות האלה מסובבות ואיך הן נתפסות בדעת הקהל. אז את מוציאה מכתב תודה למארגני ההפגנות כל מוצא. בוא נראה, אני מחכה, אני סקרנית לראות בבוקר מה יקרה, ובכלל אם נדע מחר בבוקר לא מה נדע, קורה. לא נדע, לדעתי מה שהולך להיות זה נורא מעניין, בגלל שהתוצאות כמובן שיקח להם הרבה זמן, ואז המעטפות הכפולות ועניינים. ובתי אם, משפט אולי. בדיוק. אם טראמפ לא יהיה מרוצה מהתוצאה, זה מרתק לראות את זה, כי את מכירה אותו עם כל הכוחניות שלו, והוא יתחיל לשכנע את כולם שדפקו אותו, ושהמעטפות לא קשרות, ושזה חודש עמד בדואר. רגע, ביידן לא יגיד את זה? ביידן לא יגיד את זה. הוא סליפי. האמת, הוא סליפי ג'ו. מצד שני, הוא טוב לישראל ומשוגע. מה עדיף? טוב לישראל ולא משוגע. טוב, בוא נדבר על הפוליטיקה בארץ ישראל. אתמול הדלפות מישיבת כחול לבן, תכף נגיד את הציטוטים, אבל בגדול גנץ אומר, אני לא מאמין שתהיה הרוטציה, נתניהו לא ייתן לי את הרוטציה. נפלת מהכיסא? לא. נגיד לך מה רשלני בסיפור הזה. אמירה כל כך קריטית, באמת בפוליטיקה, שאתה מצפה שאם גנץ אומר את האמירה הזאת, אז יהיה באיזושהי מסיבת עיתונאים, או באיזשהו רעיון חשוב באחד מערוצי התקשורת שהוא רגיל להתראיין בהם, ובסוף זה יוצא לו באופן רשלני ומגוחך באיזו הדלפה שאנשים שלו הדליפו. עכשיו, שים לב גם, כבר אנחנו דיברנו על המחנות, דיברתי פה בשידור בוודאות על המחנות בתוך כחול לבן, שים לב, היום זה כבר מאוד מאוד מוחשי. אנחנו רואים מחנות בתוך כחול לבן, זה מתחלק, יש את האגף הניצי יותר, ויש את הפחות ניצי שהולך עם גנץ. היום מפרסמת דפנה ליאל, שגנץ ידרוש, ככה הוא דורש מהח"כים לעבור בדיקת פוליגרף, בעקבות פרסום הציטוטים מהעשייה אמש, ושים לב, ח"כים זוהמים, שים לב לציטוט, מישהו כאן שכח שאנחנו בפוליטיקה ולא במטכ"ל. למי רומזים אותם ח"כים או אותו ציטוט?
זה ברור מאוד מה שהולך שם, הם גם לא מנסים להסתיר את זה, זאת אומרת, יש את המחנה האקטיביסטי שם, יש את המחנה הפחות, מה שאני לא מבין זה דבר אחר בכל הסיפור, הציטוט הזה שלו אתמול, או שלשום יותר נכון, זה ציטוט שאתה לא אמור להגיד אותו, אתה הרי לא יודע מה יקרה, נכון? אנחנו גם לא יודעים מה יקרה. אבל הוא אמר את זה בישיבה סגורה. עדיין, זה דבר שאם אתה מנהיג והולכים אחריך, ואתה צריך לתת תקווה, לפחות תעמוד מאחורי הדברים והמעשים שלך. אתה לא יכול לעשות דבר אחד, ובשביל לקרוץ לצד השני, לכמה מנדטים שעוד נשארו לו, אולי להגיד כזה זה, שלא יחשבו שהוא לימך. לא, אני אומרת לך שלדעתי זה באמת יתפלק לו. זאת אומרת, הוא לא תכנן שזה יצא כהדלפה, אם הוא כבר נותן הכרזה כזאת. זה יהיה במקום רציני, ולא כהדלפה קיקיונית מישיבת סיעה. תשמעי, יש לי בעיה איתו, כי מצד אחד הוא בסדר, והוא היה רמטכ"ל, והוא זה, והוא עושה רושם בסדר גמור. מצד שני, הדברים האלה לא יכולים לקרות למנהיג. לא יכולים. וחצי עם באמת נורא רוצה שהוא יהיה שם ויחכה שם, ויחליף את ביבי יום אחד. אבל עם כאלה, אני ראיתי את היד שלה. זה לא יקרה. לא עליך היד, זה לא יקרה. לא עליי, ברור, עליו ועל הסיטואציה. ברור. עדיין אני חושב שמנהיג לא צריך להגיד דברים כאלה, גם בפורומים סגורים, אפילו לא להאמין את זה לעצמו. עכשיו, אני בכל זאת מקשה, ומיד אנחנו מסיימים ואנחנו עוברים לרעיון הראשון שלנו היום, בכל זאת אני מקשה ואני אומרת, לא סתם הוא מדבר על המטכ"ל. לדעתי, אותו ציטוט, זה נאמר ככה לפי דפנה ליאל, על פי חברי כנסת זוהמים, המטכ"ל מכוון ישירות לאדון אשכנזי. ואנחנו זוכרים את המשפטים של גנץ על ריח הפגר בחדר אחרי פרשת מה שקרוי ירפז, לדעתי בשגיאה, אבל ככה מכירים את הפרשה הזו, ואני גם דיברתי על ההדלפות של אשכנזי עוד מזמן, לפני חודשים, לעיתונאים בארץ וכולי, ככה ראיתי מבין השורות ממש את ההדלפות, הוא דיבר על סיכול התקיפה באיראן וכולי, שאנחנו יודעים למי זה משוייך. תשמע, יש פה, אני חושבת שרק עכשיו גנץ מתחיל להבין איזה נזק עושים לו בתוך עשייה אשכנזי וניסנקורן. וזה ניכר, ולא סתם המשפטים האלה יוצאים, ואתה יודע, והגיע הזמן מה שנקרא. ובסוף הוא עושה נזק מאוד גדול. מי? הוא עצמו, גנץ. הוא עצמו. טוב, אתה מוכן לרעיון הראשון שלנו? יאללה, בואי נתחיל. שלום לחבר כנסת מנסור עבאס, רשימה משותפת. שלום לך, יאללה. יזוז קצת, מה שלומך? כן, בסדר, ברוך השם, הכל טוב, יפה. בוא נדבר על התחלואה בחברה הערבית. איזה סוג של תחלואה? תחלואה קורונה. לצערי, אחרי שהסגר מתחיל ככה להיפתח, יש מגמת עלייה שקשורה ישירות לשני דברים. אחד, חתונות. כן. ושני, גם נסיעות מיוחד לטורקיה וחזרה. נכון. יש מאמץ היום, כן, לקרוא לאנשים, לקחת אחריות בצורה יותר רצינית, ואני מקווה שנצליח לבלום את זה. אני חושב שיש שוני הפעם. כללי, כולם ככה תחת מטריה אחת. עכשיו, אני מרגיש שהסגרים ברמת יישוב ואחר, זה נותן לחץ בתוך היישוב עצמו, מכל מיני כיוונים שאנשים ימנעו, כן, אבל מה השתנה? תשמע, חברה ערבית, פעם דיברנו ואמרת לי שנסגרו מסגדים עוד לפני שהממשלה נחתה. כן, ועדיין, כן. מה השתנה בשבועות האחרונים? שהמדינה, מדינת ישראל, ואמרנו את זה לא פעם אחת, אנחנו בסופו של דבר רקמה אחת. אם יש בעיה בחברה מסוימת, זה משפיע על כולם. מה השתנה בשבועות האחרונים שמדינת ישראל נכנסה לסגר השני ורמת התחלואה ירדה משמעותית? מה קרה בחברה הערבית? גם בחברה הערבית ירדה. בתקופת הסגר היינו ממושמעים. רמת העינות ירדה, וגם כנראה שיש עייפות בנושא הזה. אני חושב שהממשלה צריכה לקבל החלטות, היא קיבלה החלטה טובה בשבוע שעבר בנושא של ערכת 922, עוד החלטה בנושא של פשיעה ואלימות, זה, לדעתי, זה יחזק שוב את ההיענות של האנשים להחלטות הממשלה להוראות משרד הבריאות, ואז גם זה יותן לנו כאנשי ציבור נבחרים, יותן לנו כוח והשפעה יותר בחברה שלנו. אני מקווה, אנחנו עדיין לא איבדנו את התקווה שנוכל לבלום את זה, אבל אני מקווה שהימים הבאים יביאו בשורה בכיוון הזה. כמה חתונות ביממה אחת מתקיימות בחברה הערבית? המון. עשרות, מאות? עשרות זה בוודאי. עשרות זה אומר אלפי אנשים. כן, אבל היום אנחנו גם, למה אני אומר שאנחנו מקווה שנצליח לבלום את זה? אני רואה היום גם בעמודי הפייסבוק
צעירים מתחילים להתחתן בחדר סגור, ואז זה משדר משהו. את זה אנחנו רואים לעתים תכופות, ואני מקווה שבאמת תהיה הסתה בנושא של חתונות, וממילא אני מקווה שעוד מעט ייכנס החורף וכל העונה הזאת תהיה מאחורינו. תשמע, הזכרת את טורקיה, ראיתי נתון ש-20% מהשבים מחול זה, הנדבקים זה מטורקיה. נכון. 20%. אז יכול להיות שיש פה איזשהו כישלון של נבחרי הציבור מהחברה הערבית? אני, תראי, במבחן התוצאה בוודאי שיש כישלון. חייבים להודות בזה. השאלה, הם מתעשתים ושוב... עומדים ואומרים את הדברים בצורה הנכונה בקול הברור ועושים את דברים, כאילו לא סתם להוציא מודעה או להגיד את דברים בווידאו או ברעיון, לא, צריך לעשות משהו שיטתי. אנחנו עושים את זה, אנחנו מכינים קמפיין. מה עושים? גם הסברה. הסברה, כן, הסברה, וככלי אנחנו מבחינתנו, יש לנו את הכלי של אנשי הדת של המסגדים, ושם אנחנו כן מנסים להשפיע על הנורמה הזאת שמביאה בסופו של דבר נזק, ואנחנו משלמים חיי אדם בסופו של דבר. אני יודע בסיפור הזה שכל פעם שיש עלייה במספר הנפגעים בתאונות דרכים במגזר הערבי, הרלב"ד מדברים עם אנשי הדת, עם האימאמים. כן. יש לא מזמן הייתה פגישה בין גמזו לבין מועצת פסיקת ההלכה אצלנו, ו... טוב, הייתה, היום התפוצצה פגישה בנבחרי הציבור לבין שר המשפטים. זה מה שהיה מצער. כאילו, סוף סוף יש סיור וישיבות עבודה, ופתאום יש מקרה הריסה. לא הייתי שם, אבל לא ראיתי גם פנים. לא, לא הייתי שם. אבל מה אתה חושב על פיצוץ הפגישה? תראי, זה מאוד, אם אני רוצה לדבר מהצד של חבר הכנסת, זה לא, בכלל לא נעים. אני לא הייתי מתפלל לאף אחד שמצד אחד באים ורוצים מדבר, למצוא פתרונות לנושא של דיור וקרקעות ותכנון והכישלון בנושא הזה, ופתאום באותו יום ביישוב שליד שהיו מתכננים לעבור לשם, תירה. פתאום יש הריסה. אני לא יודע מה קרה שם, אני חושב שהיה פספוס שם. תשמע, אחרי מתי הייתה אותה ישיבת מליאה מפורסמת? לפני שבועיים כבר עברנו, שבוע וחצי. כן, שבועיים. אתה ניהלת את המליאה, נזכיר לצופים, אותו הקמת ועדת צוללות, ההצעה נפלה, ולאחר מכן בגלל ענייני ההצבעה, שמית, לא שמית וכו'. ואז מאז אני שומעת לחשושים שיש איזה שהם הסכמים או ככה הסכמות בינך לבין אנשי הליכוד. אין הסכמים ואין הסכמות. את ההתנהלות שלי... למשל, חבר הכנסת קרי הגיש הצעת חוק להורדת אחוז החסימה. אני אצביע נגד. אתה נגד? אוקיי, אז זה לא קשור. זה לא קשור. אני פשוט. אני לפני כן דיברתי בנאום מול ראש הממשלה, קיבלתי את כל תשומת הלב שלו, אחר כך ביקש ממני להעביר לו מסמך, העברתי מסמך, פירטתי את הדברים. עכשיו באים אנשים וטוענים מה הוא לא יודע. הוא כן יודע, אבל... זה הרגע, ואז מתקדמים במסלול הזה ללא קשר להצבעה. בהצבעה אני התנהלתי בצורה ממלכתית, ללא קשר לפוליטי, הייתי יכול לעשות מזה. רבים אמרו לי, חברי כנסת, אמרו לי, למה לא תעשה ככה ותעשה כאילו שאתה גיבור פוליטי וכו' וכו'. לא, אני במושב הזה ישבתי כסגן יו"ר הכנסת, זה תפקיד ממלכתי, זה לא תפקיד פוליטי במפלגתי כזה, ולכן... מה? זה השיקול היחיד שהנחה רגע, אותי. רגע, אבל למה אתה נגד, אגב? אתה בעד לרוץ הרשימה משותפת ביחד כולם? אנחנו זקוקים... העמדות שלכם זה... אוקיי, אנחנו, לכן אני הרבה. אומר, אנחנו זקוקים לרשימה משותפת חדשה. חדשה שמה? ברמת המצע שלה, הגישה שלה ואיך שהיא מתנהלת. שמה? מה משתנה שם? תראה, בוא נגיד ככה, במשך שנים ניסינו דרך מסוימת, השתמשנו בשיח מסוים, בסוג של פופוליזם מסוים. בוא נעבוד בצורה עניינית, מקצועית. שמה? שמתמקדת במה? שמתמקדת יותר בחברה הערבית בישראל ופחות בעניין הפלסטיני? לא, זאת לא הייתה הבעיה. כן צריך להתמקד בנושאים של החברה הערבית. לדעתי... אני חושב ששם האכזבה הגדולה של הציבור שלכם. אנחנו ראינו את זה בסקר האחרון. כן, בוודאי. לדעתי... עם 100,000 איש אמרו שהם לא ילכו להצביע וישארו בבית. נכון. לדעתי, אנחנו צריכים לצאת מהעמדה הזאת, להחשב כחלק ממכנה מסוים, ואז אנחנו צריכים להתנהל כנציגי ציבור מיוחד,
מול כל הקשת הפוליטית הישראלית, צד ימין, צד שמאל, לבוא במגע עם כולם, לבוא בשיח עם כולם. בסופו של דבר, הממשלה, יש ממשלה אחת במדינת ישראל, מולה אנחנו צריכים להתנהל. אני לא חושב שאנחנו צריכים דווקא להיות חלק מרכזי מהמחנאות שיש שם. אנחנו, בוא נגיד, מחנה בפני עצמנו שמנסה להיות בקשר עם כולם, לדבר עם כולם, וגם השיח שאנחנו צריכים לנהל, זה שיח שיש בו מרכיבים של ענייניות, של מקצועיות, של כבוד. יש היום המון פופוליזם? תראי, יש אמרה כזאת, אני חושב לסוקרטס, כי אין דמוקרטיה בלי פוליטיקה ואין פוליטיקה בלי פופוליזם. שאלה של מידתיות. כמה מנסור, כמה החלק הפופוליסטי במנסור וכמה החלק הענייני טוב, שאלה אחרונה על ארצות הברית, אנחנו לפני לילה קריטי. כן, קשה לי לקחת, אם פה בתוך מדינת ישראל קשה לי לקחת עמדה בין ימין לשמאל. אבל בוא נשאל את זה ככה. אני לא יודע. בוא נשאל את זה אחרת. טראמפ הביא פה שלום עם העולם, מדינות העולם הערבי, באמת משהו שלא חלמנו עליו. אתה בעד שימשך לא משנה עם מי, יכול להיות שגם עם ביידן. אני לא מאמינה בזה, אבל יכול להיות שאתה בעד שימשך הקו הזה של עשיית שלום עם אותה מדינות? אני בעד שזה יימשך, אבל עם הפלסטינים קודם. כי במקום לעשות 55 הסכמי שלום עם מדינות האסלאם או 22 מדינות הערב, אפשר לעשות הסכם שלום אחד, אוטומטית יש לנו שלום עם 22 מדינות או 55 מדינות. אתה יודע, זה מדהים. לא, זה מדהים, כי אותן מדינות אומרות שכבר העניין הפלסטיני פחות מעניין אותן. יערה, מה יעזור לנו השלום עם איחוד האמירויות? אם מחר חס וחלילה תהיה הסלמה אצלנו פה, וכולנו נשלם את המחיר. מה יעזור לנו השלום הזה? אני לא אומר שזה שלום לא ראוי ושאנחנו... שים לב. קודם כל, אני שמעתי רעיונות של סוהר ערפאת שמדברת על 300 אלף פלסטינים באיחוד האמירויות שנמצאים שם, וזה מסייע להם השלום הזה. כן. אבל מעבר לזה, אנחנו דיברנו לפני רגע על טורקיה. אתם לא חושבים בתור נבחרי ציבור, אתה גם החרמת את אותה ישיבה שמאשרת את הסכמי השלום בכנסת? לא החרמתי, הצבעתי נגד. הצבעת נגד? נגד כמחאה על ההתעלמות מהסוגיה הפלסטינית. בדיוק דיברנו על זה, על הסוגיה הפלסטינית מול החברה הערבית. החברה הערבית בישראל, ממה שאני שומעת, תתחזק מהעניין הזה, במסחר, בתיירות, בכל היחסים. המדינות, גם סודן, גם בחרן, גם האמירויות, גם סעודיה, אם תגיע בעזרת השם אחרי הבחירות האלה, אנחנו לא יודעים להיבחר. זה מחזק את החברה הערבית בישראל, ואתם מצביעים נגד. לא. אנחנו לא הצבענו נגד למהות ההסכם עצמו. אנחנו הצבענו הצבעת מחאה, רצינו להעביר מסר ועברנו את המסר. את יודעת, לפני יומיים הייתי בישיבה עם איש עסקים, והוא שאל אותי, והוא שומע לדבריי. שאל אותי, יש אופציה כזאת שאני אעשה עסקים? ביזנס. ביזנס עם איחוד האמירויות. מה דעתי? אמרתי, אין בעיה. יש הבדל בין העמדה והמחאה שהעברנו דרך ההצבעה למהות הקשר הזה. אבל שלחו אותך לכנסת, בחרו בך בשביל שתצביע בהצבעות החשובות. זאת הצבעה סופר ברור, חשובה. אני מאוד ברור. כולנו ידענו שההצבעה שלנו לא תפיל את ההסכם. תאמין לי, אם ההצבעה שלנו... אז בהצבעה תמיד... אם ההצבעה שלנו, זה מאוד חשוב, יערה. בבקשה. אם ההצבעה שלנו הייתה מפילה את ההסכם, הדברים היו נראים אחרת. אז כאילו אין משמעות להצבעה. שהיית מצביע בעד. רגע, יכול להיות שהיית מצביע בעד. אמרתי את זה. זאת אומרת, בהצבעה אתה נגד, אבל בלב אתה בעד. הבנתי, זה מה שלקחתי מהרעיון. הלב שלי עם הסוגיה הפלסטינית. צריך להתמקד שם, להשקיע מאמץ, כי בסופו של דבר, אנחנו, הערבים, הפלסטינאים, אזרחי מדינת ישראל, קרועים בנושא הזה. אתה לא חושב שאתה מפסיד את הציבור הערבי באמירות האלה? בכלל הרשימה המשותפת? לא שאני מתיימרת להכיר את הציבור הערבי יותר טוב ממך. לא, דווקא היום, דווקא הטענה היום שאני ממש מוביל גישה, קוראים לזה גישה פרגמטית, לא יודע מה קוראים לזה, אבל הציבור מבין שמנסור מוביל גישה נכונה, והוא תומך בה, שכן, אנחנו צריכים לצאת לדרך חדשה, להשקיע בנושאים
של החברה הערבית ושל החברה בכלל. ברגע שאנחנו מטפלים בפשיעה ואלימות בחברה הערבית, תאמין לי, זה טוב לכולם. תודה. חבר הכנסת מנסור עבאס, הרשימה המשותפת, תודה שהגעת להתראיין אצלנו. תודה לך. חברים, אנחנו עוברים למליאה לזמן קצר, נראה מה קורה שם ומיד נחזור. ועוד עשרות ומאות כמוהו, הוא בא ומאתגר את המערכת, תבוא, תגישו כתב אישום או תשחררו אותי. למה לחכות עוד 20 או 25 ימים כדי לשחרר אותי? אז מכאן אנחנו מבקשים לבטל את המנהל הזה של מאסר מנהלי, ללא שום כתב אישום, ללא שהאסיר עצמו ידע במה הוא מואשם, שהמשפחה סובלת, הוא סובל, וכל האנשים סובלים. זה מאסר לא דמוקרטי, לא אנושי. אנחנו מבקשים לשחרר את מהר ולהפסיק עם המנהג הזה של מאסר מנהלי. תודה רבה. תודה רבה. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, איננה. חבר הכנסת בועז טופורובסקי, בבקשה. כבוד יושב ראש הכנסת, חברי וחברות כנסת נכבדים, כמו בכל שבוע, גם הפעם אציין את תאונות הדרכים שהתרחשו בשבוע החולף. תאונות הדרכים הקטלניות כמובן. ביום רביעי 28 באוקטובר נהרג רוכב אופניים, ילד בן 14, לאחר שרכב פרטי פגע בו ביישוב באקה אל גרבייה. למחרת 29 באוקטובר נדרס למוות תינוק בן שנתיים, לאחר שרכב פגע בו בעת שיצא מחצר ביתו בירושלים. עוד באותו היום נהרג רוכב אופנוע, גבר בן 80, לאחר שנפגע על ידי רכב במפגש רחובות בקריית ביאליק. הרוכב האופנוען ה-57 שנהרג מתחילת השנה. בשבת 31 באוקטובר נהרגה ספה טייר חנאג'י, בת שנתיים, שוב פעם תינוקת, מפגיעת רכב ביישוב ג'ידה מכר שבגליל. ספה היא הפעוטה השנייה שנהרגה בשבוע החולף במגזר הערבי, פשוט קורע את הלב. היום, את היום הזה פתחנו עם תאונה נוראית בבוקר, כאשר גבר בן 43 נהרג לאחר שהרכבת פגעה בו ברכבו סמוך לשפיים. טוב חברים, אנחנו עוברים לפסקת פרסומות קצרה קצרה ומיד חוזרים. משרד החקלאות בראשות ידידי השר אלון שוסטר, בדאגתו ובדאגת המשרד לאותם חקלאים משביתי האדמה בשנת השמיטה, מקומות המדינה, מיקום המדינה ועד היום. מדינת ישראל הובילה בשנים שעברו באמצעות השר במשרד האוצר רב יצחק כהן תמיכה באותם חקלאים המקיימים את מצוות השבתת הארץ בשביעית, ואין יום יותר גדול מזה כדי לשבח את החקלאים שבחרו מרצונם להשבית את עבודתם בשדה ובשנת השבע והצטרפו לקרן ההשתלמות של משרד החקלאות, שקרן ההשתלמות תהווה משענת כלכלית לחקלאים המשביתים בשנת השביעית. נחשפתי במסגרת פעולתי לעשייה של עמותות שונות שעוסקות בהפצת המצוות השמיטה, בפרט לעמותת ברכת הארץ בראשותו של יעקב עידן, אשר לקחה על עצמה את ליווי החקלאים והנגשת התוכנית למי שרק רוצה בכך. אדוני שר החקלאות, אני יודע שאתה משקיע מזמנך שעות רבות למען אותם חקלאים. אני רוצה לשבח אותך ולומר לך שתמשיך ביוזמות הברוכות שלך למען החקלאים. חזרנו חברים, אנחנו ממהרים לעורך דין פיני פישלר, שלום. שלום, צהריים טובים, ערב טוב, שנה טובה, חתימה טובה. פישלר, פישלר, אני מדברת איתך בגלל דיון היום שנקבע, דיון מהיר בוועדת החוקה, חוק ומשפט, לגבי התנהלות מח"ש בסגירת תיקים וטיוח. פישלר? אני הייתי מוזמן לדיון, בזום. כן. אני לא היחיד שהייתי מוזמן לדיון. היו עוד עורכי דין בתחום שזומנו לדיון. אני שמעתי את הדיון. Mm-hmm. יש לי ביקורת קשה מאוד על הדיון. שם בכנסת, איכן שאת נמצאת. דיון שטחי. באו לא מוכנים. זה שלא נתנו לנו לדבר לאלה שהם הזמינו אותם. כדי לשמוע מה קורה בשטח. אני יותר לא אתר לבקשות להופיע בזום אם כך מתייחסים לציבור. אני ראיתי את הרמה שהייתה שם. אני ראיתי את נציג מחש. שלא ענה לשאלות, ויש לי את העובדות ההפוכות. אני רוצה לתת לך דוגמה אחת, אם אפשר. קדימה, בסדר? במה שלך. בבקשה. תיק של ניצב גילה גזיאל, שפרסם ג'וש בריינר בעיתון הארץ, בפרשת כן. מני חקי, רוני אלשך,
והיא עצמה עם הדירות בשכונת רמות, 108 דירות בירושלים. אומר נציג מחש לוועדת החוקה, התיק הזה נסגר ועבר למחלקת המשמעת. הדיון הזה מוקלט. עכשיו אני אפתיע אותך. כן. הנה מסמך מחש. מתוך הקרביים של המחשב של מחש. אל תשאלי אותי איך זה הגיע אליי. כי אני לא אענה שואלת. לך. אבל אני אקריא לך. ליאת קרדי, אופי המשימה רגילה, בשיחה עם הילה, הילה אדלמן זה פרקליטה שם, יש לסגור את התיק ללא שליחת מכתבים וללא העברה למשמעת, מאחר ומשמעת הודיעו לנו כי אין בכוונתם לנקוט בהמשך צעדים. הנה מסמך של מחש. נו, אז איך הם משקרים? ועדת חוקה ואומרים דברים שאינם נכונים, ואני נזהר בלשוני, בדיוק הפוך ממה שכתוב פה. והשופט רוזן קיבל ממני את המסמך הזה, והשופט רוזן מטפל בזה. הלך דוגמה אחרונה. אבל פישלר, זה לא פעם ראשונה שנציגי המערכות מגיעים לוועדות ואומרים לא אמת בוועדות, אומרים פשוט אמת הפוכה. אז למה הזמנתם אותי? אז לא היו צריכים להזמין אותנו, אם הם חושבים שהם יודעים הכל. הם קראו את דוחות מבקר המדינה על מחש. את יודעת כמה טעויות היום שמעתי בעובדות בישיבה אחת של שעתיים? כמעט כל משפט יכולתי לתת קונטרה. איפה הפרשה של ניצב עמי אשד עם החנייה? איפה היא? איפה פרשת הממד החמישי? הענקית? איפה פרשת מחוז ירושלים? אני מדבר איתך על תיקים גדולים. גדולים. איפה הפרשה שאני העברתי על שני ניצבים שמכהנים עם ניצב אחד בדימוס בחוץ? בפרשה נוראה שמחש תיחה. לו רק רצו ללמוד ולהקשיב, היום היו יכולים לצאת עם משהו. אני מתבייש כאזרח, לא כעורך דין, שכך מנהלים ישיבות. ובאים אנשים, משהו בסופו של דבר, בסופו של דבר יצא מהוועדה הזאת משהו, אנשי מחש נדרשו לבצע איזה משהו? לא יצא כלום. תגיד, אתה יודע מה, אם אנחנו מדברים על מחש, וצריך להגיד, מחש כפופה לפרקליטות, שכפופה כמובן למשרד המשפטים, אותה רפורמה, כן, במרכאות כפולות מכופלות, אותה רפורמה, משהו זה... של ניסנקורן. נכון, של ניסנקורן, באמת, עשה לי טובה עם הרפורמה הזאת. משהו זה ייקח אותנו הדבר הזה? זה הולך לאנשים? בואי נשים את הדברים על השולחן. כן. לא רפורמה, לא סיפורים ולא נעליים. אני אגיד לך בעברית פשוטה, ישנה רק דרך אחת בלבד כדי לטפל במחש. זו ועדת חקירה ממלכתית. הקימו אותה. השופט ערן פיינשטיין בראשה. פרופסור סנג'רו, זוכרת? פרופסור דיסקין, שלימד אותי מדע המדינה אפילו. מה קורה עם הוועדה הזאת? היה מי שרץ לבגץ, אין ועדה, ויושבת ועדת חוקה שעתיים בכנסת ושומעת סיפורים. את לא אז מבינה... אז בוא ניתן את העובדות, בוא ניתן את העובדות ונעבור לממד החמישי. אז העובדות, שר המשפטים דאז, אמיר אוחנה, הקים את הוועדה בפברואר השנה, מנדלבליט עשה מה שעשה, ניסה לטרפד את זה, בסוף של דבר רצו לבגץ, הצליחו מנדלבליט וניסנקורן לטרפד את הוועדת הבדיקה למחש, ועשו רפורמה. זה בדיוק ההתנהלות. בוא נדבר על הממד החמישי. לא, לא עשו רפורמה. כן, עשו במרכאות כפולות, זה היה שם איזה, כן. בוא נדבר על הממד החמישי. תשמע, התפרסם השבוע שההתנהלות החקירה עוברת לפרקליטות ירושלים. אני נותנת ברשותך את לוח הזמנים, ואחר כך תיקח את זה אתה. מרץ 2019, דוח מבקר המדינה מתפרסם, נכון? פברואר 2020, ממלא מקום פרקליט המדינה דן אלדד, מחליט על פתיחת חקירה, בניגוד לעמדתו של מנדלבליט, אנחנו זוכרים. מרץ 2020, הפרקליטות מעבירה את חומרי החקירה ללהב 433, יולי 2020, להב, המשטרה. היחידה ארצית לחקירות עונה, נכון. יחה, המשטרה טוענת ביולי שהם לא יכולים לעסוק בזה כי הם מרגישים שלא בנוח עם זה, ומעבירים ענייני. את זה לרשות להגבלים עסקיים, קרי הרשות לתחרות. עכשיו, נובמבר 2020, החקירה עוברת לפרקליטות ירושלים, לפי הדיווח של גליקמן בערוץ 13 כבר נחקרו בכירים, הוא גם הזכיר שגנץ לא חשוד בפרשה וכו', אבל תסביר לי איך אפשר לחקור פרשה כזאת אם זה עובר כמו כדור מאחד לשני.
הפרשה הזו לא יכולה להיחקר ברשות להגבלים עסקיים מהרשות לתחרות, בדיוק כמו שלא בטוח. יכולה להיחקר ברשות העתיקות, ולא ברשות להגנת הצרכן. התיק הענק הזה, שעבדך הנאמן היה מתלונן בו, התיק הזה היה חייב להיחקר במחלקה לחקירות שוטרים, באמצעות גיבוי של פרקליט מלווה וצוות מקצועי נוסף, כדי לרדת לשורשו של עניין. התיק הזה הוא נוראי, הוא לא 4 מיליון שקל רק, הוא לא 50 מיליון שקל ניסיון. התיק הזה מדבר על הקניין הרוחני, מה יש בו, איפה הוא מסתובב בעולם. קניין רוחני, בוא נפשט את זה, פישלר, קניין רוחני, בוא נפשט את זה לצופים. תפשט לי קניין רוחני לצופים, כן. הקניין הרוחני מכיל, למשל, טביעות אצבע, תמונות אלבום, דברים... של אזרחי מדינת ישראל, שאנחנו לא יודעים איפה זה מסתובב. הוא מסתובב איפשהו מעבר לים. ואנשים שם שחררו את האינפורמציה הזאת על חשבון שכר טרחה של אותה חברה, והיום תשאלי איפה הוא נמצא, ובידי מי הוא נמצא, ומה יש בו בפנים, אף אחד לא יודע. התיק הזה הוא תיק קשה מאוד, הוא לא תיק פוליטי, הוא לא שייך לגנץ בכלל. גנץ היה אז איש עסקים, הוא לא היה איש פוליטי אז. אלשטך היה מפכ"ל משטרה. היו שם קצינים, היו ניצבים בדימוס, אני מזכיר לך, בישיבות שם. אלשטך עצמו נוכח בישיבות שם. אני לא זוכר מפכ"ל שנוכח בישיבות רכש. התיק הזה הוא תיק היום ונורא. מריח רע מתל אביב עד ירושלים, עד למשכן שאת נמצאת. ויש לי תחושה שהתיק הזה יקבר קבורת חמור. עכשיו בואי ניתן לך סקופ. וזה לגמרי ביטחון המדינה, פישלר. אם התיק הזה ייסגר, אני אבקש להגיש ערר, ואני אבקש לצלם את חומרי החקירה, ואז המדינה תסרב. המדינה, אני מודיע לך עכשיו, המדינה תסרב מכיוון שיש שם שיקולים ביטחוניים וכולי וכולי שיגידו, רק כדי שאנחנו ואת והצופים לא ידעו מה יש בתיק הזה. פישלר, עוד שאלה לסיום. תשמע, היום, לפני, הייתה איזה ככה הבלחה של השר לביטחון פנים, שהוא אמר שאפשר להקים, אולי הוא בוחן את העניין של הקמת ועדת חקירה מתוך המשטרה לגבי הממד החמישי, כפי שגנץ עושה במשרד הביטחון לגבי הצוללות. זה ריאלי הסיפור הזה שתקום ועדה בתוך משרד לביטחון פנים? תגידי לי, המשרד לביטחון פנים עובד יום-יום עם קציני משטרה בזיקה ובקשר יומיומי. הם יכולים לחקור קולגות. נו, בחייכם. שיקימו ועדה בראשות שופט. מה אכפת לי? מי שצריך לבדוק את הממד החמישי זו רק יחידת חקירות. המשרד לביטחון פנים מבין בחקירות כמו שהוא מבין בטייס. חקירות במקצוע. צריך לדעת לשאול שאלות. צריך להצליב עדויות. צריך להביא ראיות. צריך להיות מתוחכם. מה הפקידים במשרד לביטחון פנים מבינים בחקירות? בחייכם. מה קרה? טוב, הדברים ברורים. ככה הייתה צריכה באותו יום להגיד, אנחנו בניגוד עניינים. למה חיכו כל כך הרבה חודשים? חיכו חודשים, ברור. על רק שחיה מפקד של יואב תלם. אבל אתה יודע, להעביר את זה לרשות להגבלים עסקיים, זה הבדיחה הכי גדולה ששמעתי. זה באמת, זה לעג לרש וזה זלזול בציבור הישראלי ברמות שאני לא זוכרת. איזה חקירה עברה לרשות להגבלים עסקיים? נכון. לא ברור לי הסיפור הזה. עורך דין בני פישלר, תודה, כן, לסיום. את אומרת בדיחה, רק משפט אחד, את אומרת בדיחה ואני בוכה. אני בוכה, כי הם חושבים שהציבור מטומטם ויוכל את הלוקשים האלה. ואנחנו נלחם על הפרשה הזו, לא בגוון הפוליטי, בגוון הפלילי. תודה, עורך דין פיני פישלר, תודה, תמיד כיף לשוחח איתך. תודה. מה אתה אומר? אני תמיד, קשה לי אחרי שיחות עם פישלר, זה כל האמת בפנים. תשמע, דיברנו, הייתה היום ועדה בעניין מחה שהייתה סופר מרתקת, וגם ראיתי חבר הכנסת קראיה, שמולי אחרי זה נראה איזשהו קטע משם, אבל דיברתי עם פישלר גם על הסיפור של הממד החמישי, לפני יומיים, נובמבר 2020, הפרשה הזאת עוברת מהרשות להגבלים עסקיים לפרקליטות ירושלים. איך בסוף? אתה יודע, איך נאמין בסוף במערכות? את יודעת מה העמדה שלי על המערכות? צריך לעשות ניקיון אמיתי, לך... מסודר, כמו בכל המקומות. אין לך עם מי לעבוד. שומעים את גיל, חבר'ה? שומעים? כן.
לעשות ניקיון בכל מה שקשור בדברים האלה. תסתדר. כי אמון הציבור בממשלה, במערכות, נפגע כל הזמן. ואמון הציבור זה דבר חשוב. אנחנו רואים שהיום כשיש קורונה, אין אמון של הציבור בהנהגה, ובסוף הרבה מאוד אנשים עושים מה שבא להם, מה שנראה להם ומה שלא בדיוק מה שזה. טוב, בוא נראה קטע מהוועדה, קטע קצר, חבר הכנסת שלמה קרעי בוועדה. זה מתחבר לאיזשהו דיון שהיה אתמול במליאה עם חבר הכנסת ארבל, אבל בוא נראה את הקטע. בניגוד למה שכולנו הבנו אתמול לדעתך על בכירי מערכת אכיפת החוק ההגונים והראויים, אז אתה אולי מופתע ממה שקורה במח"ש. אני בעד ביקורת ואנחנו עושים אותה גם כאן. אני נגד הכפשה אישית של עובד ציבור, ועל זה הייתה הביקורת. הכפשה אישית וכללות ובשפת ביבים, היא לא מכבדת לא אותך כבן תורה ולא אותי. זה ביקורת כלפי עובד ציבור, אם היו מסכימים לפתוח ועדת חקירה, אני לא אומר את המילים, אני לא אומר את המילים ש... כאשר מאתרגים והכל נעשה במחשכים, אז כן, אז הביקורת מעצימה והולכת. בכל מקרה, אתה אולי מופתע מהסיפור של מח"ש, אני ממש לא מופתע. טוב, אני רוצה לקשר את זה, אז אנחנו נראה דברים של השר דודי אמסלם אתמול במליאה. הוא, יש לו קטע כל שבוע, ככה לדבר על מנדלבליט ולדבר על כל העניינים שלו, ואז פתאום חבר כנסת משה ארבל, חבר כנסת מאוד מעורך משס, מגיב לו והוא אומר כמה מילים, אם זה לא יהיה ברור אחרי זה נחזור עליהם. בואו נראה את הקטע. מדוע פרשת משפטים באזור בין פורים לפסח, לפני כשמונה חודשים. דרך אגב, היא שכחה רק להגיד לך שאתה בושה וכלימה, לא רק בושה, בושה וכלימה. מי בחר בו? מי נראה? שנייה, דקה. מה קרה לאחר שאמרת את זה? בוא נבוא לעובדות. שנייה, דקה. חבר הכנסת ארבל, שנייה. אני רוצה... שנייה. דקה. אני רוצה לומר דבר... היועץ המשפטי לממשלה נבחר על ידי הממשלה שאתה חבר בה. מספיק עם ההכפשה של הבן אדם. טוב, משה, הבנתי. אוקיי, הבנתי אותך. כשכן שלו, אני הבנתי אותך. אז משה, הוא שכן טעות. משה, אני יכול לדבר? הבנתי, עשית את המשימה שלך, קיבלת וישון. בסדר, הכל בסדר. גם אתה ופעם כל הקואליציה, המפלגה שלך. טוב, אז אומר חבר הכנסת משה ארבל, והאמת שאני תוהה מאיפה, אני מקווה לראיין אותו בקרוב ולשאול אותו, תוהה מאיפה זה מגיע, מנדלבליט איש אגון, מנדלבליט שכן שלי ואני מכיר אותו איש אגון וכו'. אני מקבלת את, אתה יודע, את האמירות האלה, אבל אני שואלת את עצמי, איפה את, מה, על מה אנחנו מדברים? זאת אומרת, מה, לא ראינו מה קורה עם מנדלבליט בחודשים האחרונים? כל האמירות, כל הקומבינות מבפנים, כל מה שקרה, גם בתור היותו יועמ"ש, אבל גם בהיותו פצ"ר וכולי. אבל רציתי להגיד עוד משהו על המינויים גם. המינויים זה סיפור מעניין, כי אנחנו רואים שעד עכשיו ביבי מינה נתניהו, מינה... ראש הממשלה נתניהו. ראש הממשלה ולאט נתניהו. ולאט אנחנו מתקדמים. בסוף אני אעשה אותך ימין ימין, כן. אנחנו צריכים לעשות איזה דיון מפלגתי, לפחות בינינו. אנחנו רואים שהוא מינה את כל האנשים שעומדים בראש המערכות. זאת אומרת, המפכ"ל זה המינוי שהוא רצה, היועמ"שים, זה מינויים שלו, ובסוף הוא הראשון שמבקר את המינויים שלו, הוא הראשון שמבקר את האנשים האלה. תשמע, אני רוצה פעם אחת לשים סוף לדיון הזה. אז רגע, אז יכול להיות, אז יכול להיות, שיש אחר גם ככה, זה לא באמת אתי שבן אדם עם שלושה כתבי אישום, אני לא מדבר ספציפית, נגיד עליו. אתי העם יחליט, אוקיי. לא, אתי זה לא העם יחליט. אתי זה לא העם יחליט. יש פלילי ויש ציבורי, ציבורי העם יחליט. אבל פלילי כבר יש לו כתב אישום עם שלושה סעיפים חמורים. זה לא נכון שהוא ימנה את השופטים, הוא ימנה את היועמ"ש והוא ימנה את המפכ"ל, זה לא נכון, אפילו בשבילו. את יודעת מה? אז אתה יודע מה, תגיד, זה לא נכון שנהל את המדינה ותיקח לו את ניהול המדינה, כלומר, תראה. תראי, מה שעשה קודמו כשהיה בסיטואציה הזאת, הוא עזב, היה משפט אולמרט, הוא נתן את זה, הוא שילם את המחיר. יש קצת הבדל בין קודמו לבין תיקים הנוכחיים, וראינו גם מה קורה עכשיו עם עניין התאגידים שלא עומדים לדין, שזה מעלה לי עוד יותר סימני שאלה בקשר לתיקי נתניהו, בכל מקרה. מה זאת אומרת, ההבדל אולי זה שאצל נתניהו זה יותר חמור מאולמרט. ממש, לפי איך שזה נראה, זה היה בסוף 60,000 שקל, פה אנחנו מדברים על... הוא תקדימי, ועל כך שלא מעמידים את התאגידים, כי זה ימשוך זמן למשפט. תשמע, באמת, זה התנהלות הזויה, ואנחנו שומעים את האמירות של מנדלבליט, ואיך החזיקו אותו בגרון בפרקליטות וכו'. אבל תשמע, אני רוצה לשים סוף לעניין הזה של נתניהו מינה. תראה, נתניהו מינה את מנדלבליט, וכמובן, תראה,
אני לא באה להגן על המינוי הזה. אני חושבת שהוא היה שגיאה מלכתחילה, והוא הכיח לנו כמה הדבר הזה שגיאה. בטח שי ניצן, בטח שי ניצן. איזה ביקורת הייתה עליו על המינוי שלא, הזה. נכון. והוא הלך לא עליו למנות, למרות כל והוא הביקורת. והוא לא היה צריך למנות את שי ניצן, אני אומרת את זה. אבל, לגבי מנדלבליט, תשמע, לא יכול להיות שיהיה לך יועץ משפטי לממשלה עם תיק פתוח, ואפילו שי ניצן התראיין לאחרונה וגם אמר על מה נסגר התיק, הוא אמר מה הייתה עילת הסגירה שרצו לעשות וזה. בגץ, שזה גם שם אותה רגישות שהוא צריך להחליט על הבוס שלו, נכון, איך, לחלוטין, איך זה יסגר. לחלוטין, אבל היה יועץ, משפטי, היה יועץ משפטי לפניו שהחליט וכו'. בגץ גם אמר, כתב, השופט קרא, כתב דברים לא נכונים בפסק הדין שלו. אף אחד לא טרח לתקן אותו. הממשלה, אותו דבר, הוטעתה במינוי. ושוב, אני לא מנסה להגן על נתניהו במינוי, אבל שים לב מה קורה פה. כל המערכת פעלה למינוי מנדלבליט, בלי להגיד, יש פה תיק שבמשטרה, היום אם אתה נכנס למרשם הפלילי, אתה רואה, ליועץ משפטי לממשלה, תיק ממתין לבירור דין. פרקליט זוטר לא יכול להיות עם תיק ממתין לבירור דין, והוא עם תיק פתוח, במרשם המשטרתי כמובן, לא בזה. זאת אומרת, כל כך הרבה דברים, ובגץ יגידו שהוא לא הוטע. אם בגץ כותב שהתיק נסגר מחוסר אשמה, ושי ניצן מתראיין ומדבר על חוסר ראיות, פלוס חוסר עניין לציבור, שתי עילות, הוא אמר ככה, אתה מבין שמשהו פה התנהל פשוט לא נכון. נכון, ומנדלבליט באותו שלו, יום היה צריך לעזוב את התפקיד שלו, רק על זה. המינוי שלו היה מינוי לא נכון, הייתה טעות גדולה. מינוי של אחרים שנתניהו מינה לעמוד בראש המערכות, גם היו טעות, בעיניו אגב, לא בעיני אחרים. הוא זה שיצא נגדם, הוא זה שביקר אותם ומבקר אותם, ועדיין אחרי שהם עזבו, הוא מאשים אותם בדברים. לכן אני אומר, זה גם לא אתי, גם יש לך שלושה סעיפים של, בכתב אישום. עזוב, תן לאחרים למנות, אולי יצא לך מזה טוב, תשחרר. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לקטע קטן, לשיחה קטנה על עניין המסתננים. יש לך, אגב, תובנה בעניין המסתננים? זה סיפור, באמת, זה מצד אחד דרמה אנושית קורעת לב, מצד שני, זה דרמה הפוכה. פשוט צריך לקבוע קריטריונים, לעמוד בהם, כמו בכל דבר, ואין מה לעשות. אתה יודע, כמו שיטת הרמזור. קודם כל, אתה יודע, כשהיה פה את כל העניין עם מתווה האום, ואחרי זה מה שהיה בבגץ, בגץ פסל חוקים וכו', אז היה דיון, בוא נגיד מהצד השמאלי הרדיקלי של המפה, שהתחילו להשוות את המסתננים, מבקשי עבודה, איך שלא תקרא לזה, לניצולי שואה, או לשורדי שואה, או לניצולי שואה, לא משנה. ואתה יודע, אני שאלתי את עצמי, הזדעזעתי מזה. אמרתי, א', מה זה השוואה המגוחכת הזאת? למה כל פעם יש גורמים בשמאל שממהרים לעשות ההשוואות האלה לניצולי שואה? וב', מה זה זילות השואה הזו? כן, אבל אני שם רגע בצד את השמאל, בסדר? תזכרי לי את זה. אני שם רגע בצד את השמאל, בטח את השמאל הקיצוני. זה לא קשור, זה באמת דרמות נוראיות, ואגב, ואני משווה את זה למשהו אחר, כמו שבעיניי יהודי לא יכול לגרש יהודי, פינוי התנחלויות, דברים כאלה, זה דברים שבעיניי לא יכולים לקרות ואסור שיקרו יותר. הם מפרי חוק. הם אנשים שגנבו חוק. עדיין לראות ילד בגן, ילד בגן עם האמא שלו, שסוגרים אותם באיזה חדר, כמה, איזה תקופה ארוכה, ומעיפים אותם מפה, ואיזה ילד בבית ספר, ילד בן 18 לפני צבא. ילד, אי אפשר לראות את הדרמות האנושיות האלה. טוב, אני רוצה לדבר עם שי גליק על העניין הזה. אבל למה, אני משפט, למה דיברתי על כל הסיפור עם השואה וכו'? כי אתמול מאמר בהארץ, כותרת בטוויטר הרשמי של הארץ, שהיטלר וסטלין פחות גרועים מטראמפ. אני לא אוהב השוואות לשואה. באמת לא אוהב השוואות לשואה. זה תמיד יוצא רע ולא תמיד נכון. טוב, שי גליק, מנכ"ל בצלמו באולפן ערוץ 20, מצטרף אלינו. שלום, שי. שלום, ערב טוב לך ולכל הצופים. ועדת הפנים והגנת הסביבה דנה היום בעניין של גירוש ילדי עובדים זרים, מסתננים, כל הסיפור הזה שנולדו בישראל. נכון מאוד, הוועדה דנה בזה לבקשת מספר חברי כנסת, כמו שאמרת, מצד מסוים של המפה הפוליטית. צריך להגיד כמה נקודות, אוקיי? א', מתווה האום לא נפסל בבגץ, מתווה האום נתניהו הוריד אותו, נכון, קצת לדייק. החוקים ניצלו בבגץ. החוקים ניצלו בבגץ, נכון? לגבי הילדים האלה ספציפית, ואני אמרתי את זה גם בוועדה, אוקיי? הדיון היום בכלל התעסק בילד אחד ולא בילדים. אמרתי בוועדה דבר אחד מאוד מאוד פשוט. ככל שבאמת הסיפור יהיה רק אותו ילד, ואני מאמין שרוב האנשים תומכים בלהשאיר את אותו ילד, אבל זה לא הסיפור. הסיפור כאן הוא בעצם כל המסתננים, אוקיי? צריך להבין, כל מי שתמך באותו ילד,
זה המוקד לפליטים ומאגרים, זה אסף, זה כל הארגונים שתומכים בכל המסתננים. הסיפור פה הוא לא דניאל בן ה-15, הסיפור כאן הוא כל המסתננים. ובדיוק, אז זה הנקודה שצריך להדגיש. אם באמת הייתם באים ואומרים, יש פה סיפור של ילד מסוים שבאמת נולד לאמא שבאה לעבוד בישראל, באמת יש פה מקום, אגב צריך לציין שהוא לא ילד היחיד, יש עוד, זאת אומרת, זה סוג מסוים של מקרים של הורים שהגיעו לארץ בהיתר, עם היתר עבודה, ואז נולדו להם ילדים. יש ועדה מיוחדת במשרד הפנים שדנה במקרים האלה, מתוך 350 ילדים אושרו יותר קרוב לחצי, 150 ילדים. אוקיי, דניאל אגב הגיש בקשה, נדחה, גם בבגץ הוא נדחה. זאת אומרת, לפחות כמעט חצי מהפעמים ישראל מאשרת לאותם ילדים להישאר בארץ. במקרה הספציפי הזה, היה כל מיני סיבות, חלקם יותר חסויות, חלקם פומביות, המדינה לא אישרה לאותו ילד להישאר בארץ. אבל המדינה באופן כללי כן פועלת לכיוון הילדים כאלה, ולצערנו המדינה לא פועלת לנושא של המדיניות ההגירה, וזה הבעיה העיקרית. הבעיה העיקרית, המדינה לא פועלת לכיוון מדיניות ההגירה, שבעצם אותו ילד יישאר, אם אותו ילד יישאר פה, בעצם כל הילדים, זאת אומרת, מחר יבוא פה ילד של מסתנן, יגיד, רגע, למה אותו השארתם ואותי לא? כי הוא לבן ואני לא, גזענות. שי, עזוב, בוא נתעמק שנייה בסוגיית הילדים, כי כשאנחנו מדברים על ילדים, אז זה מחמיר לב, אתה אומר, רגע, מה השם הילד, אותו ילד באמת מסכן שנולד כאן בארץ, ומה שהוא מכיר זה ארץ ישראל והשפה העברית, מה הוא השם בפשע של הוריו? אבל יש תחושה, וזו אמירה קשה, אבל יש תחושה שהקמפיין, כן, זה סוג של קמפיין בסופו של דבר, מה שקורה פה סביב סוגיית המסתננים, נעזרת באותם ילדים בדיוק על הנקודה הזאת, כדי לגעת בליבם של אזרחי מדינת ישראל ולהגיד, תראו את הילד המסכן הזה. אבל הילד הזה זה משפחה שלמה ואלפי משפחות, ואנחנו גם יודעים שאתה יודע, בגץ, מילת הפליטות, כל מה שהיום הברית מילה לנשים ועל כך שיש איום, ולמעשה, בכל דבר שאתה מאשר בעניין, מאשר להם כאילו את עניין הפליטות, אתה בעצם פוגע בו בדבר הבסיסי במדינת ישראל, שזה חוק השבות. וכל השימוש הזה בילדים, בקו ישר לעניין הזה של חוק השבות. אני לא חושב שזה קשור ספציפית לחוק השבות, כי אותם אנשים שרוצים להשאיר אותו, זה לא עניין שלהם חוק השבות או לא. כן יש כאן נקודה שכמו שאת אמרת, שאם בעצם אומרים הילד הזה, אז עוד ילדים ועוד הורים ועוד משפחות וכו' וכו'. רגע, סליחה, אני עוצרת אותך. כשבגץ מחליט שעילת פליטות, היא ברית מילה לבנות, כי הבנות מאוימות במדינת מוצאם על ידי הסבתא. כן? זה היה בבגץ, אני לא ממציאה את זה. נכון, אבל זה לא קשור לחוק השבות. ככה, אומר, בגץ, ככה בגץ מאשר עוד עילות להגיע לפה למסתננים, כי אנחנו יודעים שמה שמעכב הסתננות זה לא רק חומה, אלא גם תנאים טובים או לא טובים במדינת ישראל. וככה בגץ חותר תחת חוק השבות, הוא בעצם מאשר עוד ועוד סיבות ועילות לאנשים להגיע למדינת ישראל. לא, היום זה כל אחד שמאוים מברית מילה במדינה שלו יכול להגיד אני מאוים. העובדה נכונה. אני לא חושב שבגץ עושה את זה בשביל לפגוע בחוק השבות, אלא בשביל לאפשר מדיניות הגירה יותר נוחה. זאת אומרת, זה לא הסיבה. למשל, בארצות הברית אין חוק השבות וגם שם יש מדיניות הגירה. זה לא אותו השוואה, זה הנקודה שבאתי להגיד. אני כן אמרתי בוועדה נקודה מאוד מעניינת. לפני שנה וחצי, אני והארגון שלי ועוד הרבה אנשים עבדנו בשביל פלסטיני, שנסע בחברון וראה רכב של פיגוע, רכב שהיה פיגוע מאוד קשה בתניאל, של משפחת מרק, אבא נרצח במקום, האמא נפצעה קשה. אותו פלסטיני שעבר שם, עצר, הגיש סיוע רפואי, הציל את החיים של האמא שעד היום היא במצב לא הכי טוב, אבל הציל את החיים, ובגלל זה הוא פוטר מהעבודה שלו, המשפחה שלו אוימה על החיים שלה, שרפו להם את הבית, ובסוף הם קיבלו, והיה מאבק שלם בעניינו, בשביל שהוא יקבל אשרת תושב בישראל, לא אפילו אזרח, תושב. כל אותם ארגונים וכל אותם חברי כנסת מהצד השמאלי של המפה שמדברים על חמלה, אהבת הגר, אהבת התושב, אף אחד מהם לא התייצב לעזור. ואני פניתי נכון. לכולם. אף אחד מהם לא התייצב. היה על זה דיונים, אף אחד מהם לא ניגש. אף אחד לא פנה לשר הרדרי בעניין הומניטרי. אם היה אכפת להם הומניטרי באמת, הם היו בכל מקום. אבל לשמאל לא אכפת הומניטרי, זה הנקודה הפשוטה. לשמאל אכפת צד מסוים של מפה פוליטית של לדאוג לכל המסתננים. ואנחנו לא שם, אנחנו חייבים לדאוג למדינת ישראל. יחד עם זאת, גם לנו יש חמלה. אני ארגון שלי מייצג זכויות אדם. תשמע, אנחנו מדברים, אנחנו מסכימים על רוב הדברים. תן לי את הבסיס. למה? אתה אומר השמאל, אז למה הם עושים את זה?
לא, לא. השמאל בעצם מאמין במדינת כל אזרחיה, והוא לא דואג לזכויות אדם של אזרחי ישראל. הארגון שלי הוקם כי אין ארגון שדואג לזכויות אדם של אזרחי ישראל. לזכויות של מסתננים יש ארגונים, לזכויות של מחבלים, לזכויות של משפחות מחבלים, לזכויות של בני משפחות, בני פלסטינים. אנחנו הארגון, הארגון בצלמו היחיד שדואג לזכויות אדם של אזרחי ישראל, ולכן אנחנו באנו לדיון הזה ולהגיד גם לאזרחי ישראל יש זכויות, גם תושבי דרום תל אביב, ולכן באמת צריך להגן על מדיניות ההגירה של מדינת ישראל, ולדאוג לזכויות אדם של אזרחי ישראל, שלצערנו בג"ץ בכלל לא מכיר את הזכויות אדם של אזרחי ישראל, את הזכויות של מחבלים הוא מכיר בלי סוף. תגיד, היית היום בוועדה, נכון? אמרת שהיית בוועדה. נכון. איך התנהל הדיון? צריך להגיד מיקי חיימוביץ' עומדת בראש הוועדה. האמת היא שהיא לא ניהלה את הדיון, היה ממלא מקום שלה. אם היה דיון, אחד מהח"כים חדשים, האמת היא לא זכור לי השם שלו. אוקיי, אוקיי. היה דיון אבל נתנו לכם לדבר, כלומר, היה פתחון פה ו... כן, כן, האמת היא שהיו מאוד הוגנים, נתנו לי, נתנו לשפי פז לדבר, לא, כל מי שביקש לדבר, נתנו לו לדבר, היו מאוד מאוד הוגנים, אבל הכותרת של הדיון, אגב, הייתה מניעת הגירוש שלו, זאת אומרת, הכותרת דיברה בעד עצמה, נכון. רוב האנשים היו באמת בעד השרה שלו בארץ, אבל נתנו לנו פתחון פה לדבר, באמת יאמר שבחור שאותו חק אנונימי לצערי, שבאמת נתן והיה ממש הוגן ובסדר גמור. אוקיי, שי גליק, מנכ"ל בצלמו, תודה רבה. תודה לך ולכל הצופים. זה הכל. בקיצור, תשמע, זו סוגיה כואבת, אין מה לעשות, אבל אנחנו חייבים לטפל בה, כי מדינת ישראל בסופו של דבר, זה השאלה, מדינת כלל אזרחיה, שחוק השבות יהיה פרוץ לחלוטין, או מדינה יהודית. זה נורא, צריך לקבוע קריטריונים דחוף, כי אנחנו כבר המון המון שנים בכל מיני סיטואציות נוראיות בגץ לכולם. היו חוקים שבוטלו. אז צריך לקבוע לצערי. עכשיו, יש ממשלה חזקה של כל התגברות? הצדדים. לא, פסקה. לפני ההתגברות. אנחנו נוציא עכשיו להסקת פרסומות קצרה, אחרינו המבזק. לאחר מכן חוזרים פה לשעה שנייה, ויש לנו עוד הרבה נושאים מעניינים. הפסקה קצרה, מבזק, וחוזרים. תישארו איתנו. חוזרים עכשיו למשכן הכנסת וליערה זרד. שלום שוב, יערה. שי, שלום, שלום, תודה רבה. פתיח קצר, אנחנו מיד איתכם. גיל ביילין, שוב שלום. אלן. תשמע, לגבי הדיון שלנו בסוף השעה הקודמת, דוח של הממ"מ, מכון המחקר של הכנסת, הוא ניתן, מכון המחקר, צריך להגיד, עושה דוחות לבקשת הוועדות השונות בכנסת, לבקשת חברי הכנסת, זה מכון מדהים, ובאמת הנתונים שם סופר חשובים. ככה, לפי הדוח הזה, 37% מהאזרחים בישראל, מהאזרחים הזרים בישראל, שוהים באופן בלתי חוקי. בשנת 2016 השקיעה מדינת ישראל קרוב ל-600 מיליון שקל בטיפול בעובדים זרים חוקיים ובלתי חוקיים, ומצוין גם מספר הלידות שהוא מאוד גבוה בקרב האוכלוסייה הזאת. עכשיו שים לב לנתון הזה. כ-114,000 אזרחים זרים שהו בישראל בסוף שנת 2019 ללא היתר, מהם כ-43% נכנסו לארץ כתיירים. וואו, איזה נתון. נתון מטורף. כמעט 50% מהלא חוקיים בישראל, האזרחים הלא חוקיים, השוהים הבלתי חוקיים בישראל, נכנסו כתיירים. עכשיו, מה שקרה באותם שנים, 2019, אני זוכרת את זה, הרי נתניהו מדבר כל הזמן על החומה. החומה שנבנתה בדרום, ובאמת, ציון לשבח על העניין הזה, הוא עשה את זה למרות התנגדות של כל מי שסבב אותו בממשלה, בזמנו אהוד ברק התנגד לזה נחרצות לעניין הזה. אבל מה שהיו עושים פה, אותם שוהים מסודן מאריתריה, היו מגיעים עם אשרת תייר במטוס, כאחד האדם, סבבה, ככה אתה יודע, תשים להם בכיף, נוחתים בישראל עם אשרת תייר, קוראים את כל המסמכים שלהם, מי שצילמו את זה בזמנו, זה שפי פז, זה נתן יעקובוביץ', שתדעו את הדבר הזה, ראינו את זה בעיניים, מאות שמגיעים לפה ככה בדרך הזו, קוראים את האשרה ונשארים בארץ, אף אחד לא בודק, וגם אף אחד לא יכול לגרש או לסלק או להחזיר לארצם. כי הם תיירים. כי, לא, כי אין אשרה, אתה לא יודע מה הם. כי הרי אמרנו, כי בית כאילו משפט, תיירים. מתווה האום ירד לתן נתניהו, בית המשפט סיכל חוקים, אז לא היה אופציה בכלל להחזיר אותם לביתם. וזה הנתון הזה, וזה משפיע על כל מדינת ישראל, עזוב עכשיו ימין ושמאל. אז כן, זה לגמרי לא ימין ושמאל, אבל זה זמן שבאמת צריך לא לחקור את מה שהיה, נכון. אלא להיכנס בזה אבל עכשיו. אבל נתון חשוב. הנתון מאוד מאוד חשוב, והוא מראה שצריך להיכנס בזה עכשיו, לא רק לחקור ולא רק להקים כל מיני רשויות, לקבוע עכשיו את הקריטריונים, מי שכבר ילד, בן שלא יודע, שנולד בארץ, כל הבסיס שלו בארץ, הוא לא מכיר בכלל את מה שהיה שם, אי אפשר לגרש, זה דרמה, זה טרגדיה נוראית, אנושית, זה כולנו בני אדם.
אי אפשר נכון, לעשות את זה. נכון, ועדיין יש פה איזשהו שימוש ציני בילדים, אני חייבת להגיד לך, אני עוקבת כבר שנים אחרי מה שקורה בעניין... עדיין בסוף הם ילדים. בסוף הם ילדים, תשמע. צריך לעצור את זה. אבל מי שכבר פה, וזה הבסיס שלו, והוא ישראלי לכל דבר, אי אפשר לעשות את זה. תשמע, אתה מתארח פה כל שבוע, נכון? עמדות שלך, יותר משתייך למפלגת העבודה, היום באיזה מחנה אתה מפלגת העבודה? באיזה מחנה? מחנה מרב מיכאלי, מחנה שמולי פרץ. לא, אצלנו אין מחנות, יש שלושה חברי כנסת מכהנים, שניים שרים, תמיד יש אחווה במפלגת העבודה. אבל יש שם היום באמת, במפלגת העבודה, אתה רואה בית פוליטי? המצב של השמאל, גם של מפלגת העבודה, זה מצב טרגי. אבל המצב של השמאל מאוד מאוד קשה היום, כי מה שאני רואה זה שלמרות כל מה שקרה, ולמרות המכות שחטף השמאל המסורתיים, אפשר לקרוא לזה ככה, עדיין הדיבור בקרב האנשים, בקרב הפעילים, ואני עדיין חי את השטח ברמה יומיומית, הלוואי שיבוא אייזנקוט, הלוואי שיבוא חולדאי, חבר'ה, זה לא עובד. אתם אמרתם את זה על גנץ, שיכנס למפלגת העבודה לפני 5 ולפני 4 שנים. זה לא קורה הדברים האלה, צריך להיפתח. ומה שנורא מעניין... אז מה, יש מענה ביש עתיד, בכחול לבן? יש מענה על... יש עתיד כרגע לא מתרומם. זאת אומרת, ביבי במצב הכי לא טוב שלו מבחינת הקהלים האחרים, עדיין יש עתיד לא מתרומם, לא מצליח. יש להם תקרת זכוכית, צריך להגיד. יש תקרת זכוכית, עלה ל-20, אבל עדיין זה לא מנצח את ביבי. הקהל הרב שהצביע לגנץ מאוד מאוכזב ממנו, מפלגת העבודה לא עוברת את אחוז החסימה ונמצאת בסוף בכל הסקרים ברביעייה של ה-0000, המצב קשה, המצב נוראי, ועוד דבר נורא מעניין זה שלמרות הכל לא קמה עדיין מפלגה חדשה, הנהגה חדשה, כוכבים חדשים. תגיד, יכול להיות שהרדיקלים משתלטים על השמאל? שהרדיקלים משתלטים כן, על השמאל? כן, הרדיקלים, הזכרתי קודם את הכותרת בהארץ, שבסוף אתה רואה כותרת בהארץ, שטראמפ יותר גרוע, טראמפ שהביא את השלום, לא, הרדיקלים לא אוהב משתלטים, ישראל. הרדיקלים בסוף הם רדיקלים, הם עושים הרבה רעש, אבל הם לא משתלטים, עובדה שבסוף ללפיד יש 20 מנדטים, לכחול לבן יש 9-10, תלוי באיזה יום, יותר גשם, פחות גשם, הקהל שם, הקהל לא שאלה בקיצון. שאלה אחרונה, איפה שאנחנו עוברים למליאה, אם היום יש בחירות, אתה יודע למי אתה מצביע? אל תגיד לי למי, אבל אתה יודע למי? אני איש מפלגת העבודה, אני ברשימה לכנסת של מפלגת העבודה. אני מאמין שמפלגת העבודה, ואני רואה מה שקורה, מתחברים עם כחול לבן. עדיין לקראת בחירות יהיו דברים הרבה יותר מהודקים, כי ברור שככה אי אפשר ללכת. חולדאי, לדעתי, מאוד התאכזב מסקר הסקרים שבו הוא חשב שהוא לוקח את כל השמאל איתו. תמיד הם חושבים, תמיד הם חושבים. והוא בסוף 6 מנדטים, זה מאוד מאכזב. פוליטיקה זה לא דומה לשום דבר אחר, לא לצבא, לא לרשויות המקומיות, לא דומה לשום דבר. אגב, אני לא בטוח שבמקרה של 6 מנדטים שווה לו לעשות את כל המהלך הזה, ו6 מנדטים בסקרים זה לא 6 מנדטים בקלפי. נכון, לחלוטין. הוא עוד יכול להגיע מתחת אחוז החסימה. טוב, עוברים למליאה, מיד חוזרים. כשאנחנו מדברים על חקלאות ועל התיישבות ועל בנייה, באים והורסים באותו זמן, באותו זמן, באותה שעה, באותו מקום שאנחנו צריכים לבקר חברי הרשימה המשותפת בעיר טירה, באותו זמן, ואומרים שלא יודעים, ביקור של שר שמגיע לביקור מתוכנן מלפני חודש על הדקה, ממש על הדקה, תזמון מצוין שאנחנו נהיה יושבים עם שר המשפטים ועם קמיניץ וממול הדחבורים הורסים. זו התמונה שהם רוצים לתת. ולכן אנחנו אמרנו שאנחנו מבטלים את הסיור הזה. כאשר מדובר על התיישבות, אני מזכיר לכם את סעיף 7 לחוק הלאום, שעכשיו זה על השולחן של בג"ץ, סעיף 7 שמדבר על התיישבות ומתן עדיפות להתיישבות יהודית. אדוני השר, כמה יישובים ערביים נבנו מאז 48, מאז קום המדינה? יותר מ-600-700 יישובים נבנו, אף אחד
אף יישוב ערבי אחד לא. ועכשיו, בימים האלה, כאילו, גם בצירוף מקרים, מדברים על הרחבת השטח שיפוט של היישוב חריש. על חשבון מי? על חשבון הכפרים הסמוכים. הרי כל חריש קמה על הקרקעות שהופקעו מהיישובים הערביים הסמוכים. אז לא מספיק מה שלקחו, עכשיו מרחיבים את שטח השיפוט וחוסמים את ההתפתחות העתידית ומה שנשאר מעתודות הקרקע של הכפרים הערביים הסמוכים. ואני עכשיו גם לא רוצה לדבר בהרחבה, אבל גם בקיצור, כאשר מדובר על התיישבות בשטחים הפלסטינים הכבושים, צריך לקרוא לילד בשמו. אלה התנחלויות לא חוקיות. הם קמו מהקונטרול. לפי המשפט הבינלאומי. וצריך... טוב, חברים, זה היה חבר הכנסת אוסאמה סעדי. בוא נגיד שהוא לא דייק בעובדות, יישובים ערביים, כן קמו, לא קמו. דיבר גם היום על פיצוץ הישיבה עם הרשימה המשותפת והשר ניסנקורן שהיה בטייבה, דיברנו את זה קודם עם חבר הכנסת מהרשימה המשותפת. פרסומות קצרות, אנחנו חוזרים מיד עם חברת הכנסת קוטלר וונש. חזרנו חברים, מצטרפת אלינו חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש, כחול לבן, שלום. שלום. את עומדת בראש הוועדה המיוחדת להתמודדות עם סמים ואלכוהול, וקיימתם דיון מיוחד עם הוועדה המיוחדת למיגור הפשיעה במגזר הערבי. מנסור עבאס התראיין פה בשעה הקודמת, הוא עומד בראש הוועדה הזו. בעניין אלימות בתקופת הקורונה והשפעה של סמים על אלימות בקרב בני נוער. נכון. הוועדה בעצם, הדיון המשותף שקיימנו הבוקר, דנה בקשר, הקורלציה הישירה בין הצריכה בחומרים ממכרים, סמים, אלכוהול, ובין האלימות בקרב בני הנוער, במיוחד בתקופה הזאת, זאת אומרת, דווקא אל מול משבר הקורונה, שבהם יש ממש ריק, גם אין מסגרות חינוכיות, גם נמצאים בני הנוער כבבואה של החברה הישראלית, באופן כללי, הייתי אומרת, במשבר הכלכלי והבריאותי, המשבר הנפשי-חברתי הנוסף. הם נמצאים וחשופים אל כל המנעד הזה של הקשיים של התקופה הזאת, וזה בא לידי ביטוי בעלייה בצריכה של חומרים ממכרים, כגון אלכוהול וסמים. תרשי לי רגע ללכת לשורה התחתונה. מה הפתרון? כי בני נוער בבית, בזום, מטפסים על הקירות. אם הם לא בזום, אז הם סתם מטפסים על הקירות מול המסכים. ואם הם לא מטפסים על הקירות בבית, אז הם יוצאים החוצה, שוטים, מבלים. לפעמים, אגב, זה סתם מפגשים חברתיים, אבל הרבה פעמים נכנס אלכוהול, והסמים המסוכנים וכו'. אז קודם כל, את צודקת, והוועדה בעצם ברשותי בוחרת להאיר את הכל דרך הפריזמה של ההתמכרויות, כיוון שאנחנו יודעים שהגילאים שבהם בני הנוער מתחילים בשימוש, הם עוד לא מכורים, אבל הגילאים הללו, היום אנחנו יודעים להסביר שהתפתחות המוח היא כזאת, שדווקא בגילאים הללו יש סכנה להתמכרות הרבה הרבה יותר משמעותית, ומי שמתמכרים בגילאים הללו, הסיכוי שלהם אחר כך להשתקם, אפילו מבחינת עלות של החברה הישראלית אחר כך, הוא הרבה הרבה יותר קטן. ואת צודקת לחלוטין, בני הנוער נמצאים גם או בזום או ברשתות החברתיות, ששם יש אתגר גדול לחלוטין שונה ודומה, שהם מתורגטים על ידי כל מיני משפיענים לאישון, לשתייה, לצריכת אלכוהול ודברים נוספים, וגם כשהם נמצאים בחוץ, אז הם כמובן עם הרבה פחות פיקוח, ונעלם כל הנושא הבלתי פורמלי. עכשיו, את שואלת אותי מה הפתרון, ואני אומר, שוב ושוב, עולה בדיונים הללו ההכרח דווקא בתקופה הזאת, דווקא בדחיפות ובחירום של הקורונה, לייצר עבודה משותפת של כלל הגורמים. אנחנו בפער מאוד גדול גם ככה, דיברתי על הרשתות החברתיות, רוב הפתרונות שלנו הם אופליין, הם של משרד החינוך במערכי שיעור ושל המשטרה, והם לא מקיימים שיח עם בני הנוער. פה לדעתי הטעות שלכם, אבל אוקיי. זו הטעות שלכם, ללכת על המערכות המסורתיות. זה בדיוק מה שאני אומרת, אנחנו מסכימות. אנחנו מסכימות. ללכת על הרשויות, על הארגונים המסורתיים, כל כך מיושנים,
ויש היום עמותות וארגוני מגזר השלישי, שלדעתי הרבה יותר מחוברים לשטח ולמציאות. אז לא רק שאת צודקת, אלא שאני מסכימה איתך. זה בעצם מה שעולה בדיונים שוב ושוב, שחייבים לשתף פעולה. הגורמים המקצועיים, הרשמיים, הממשלתיים, חייבים להשתמש בכלים הקיימים, כמו שאת אומרת, של העמותות, של הארגונים השונים, ולעבוד ביחד. לעבוד ביחד גם ביניהם וגם עם כל הגורמים שעובדים בנושא. בסופו של דבר, הרשות שהוקמה והיום היא כבר מאוד מאוד חלשה מבחינת היכולת שלה להתמודד, היא המענה הנכון, זאת אומרת שיהיה מין גורם מתכלל גם של המחקר, גם של הנתונים, גם של העבודה שנעשית בפועל, היא חייבת להתרגם לשפה של בני הנוער. אני אגיד יש שהם... שיתוף פעולה עם הרשויות המקומיות? אוקיי, אז גם זה מאוד חשוב. הרשויות המקומיות היום, יש שם יחידות בתת תקצוב מטורף. היום התוודעתי לסטטיסטיקה שאומרת שיש 11 יחידות בסך הכל בכל הארץ, אחת ברשות ערבית, אחת כשאנחנו רואים את הנתונים הללו. גם הרשויות המקומיות חייבות את התקצוב על מנת שהן תוכלנה לתת יש, את המענה. יש מקצוע של קצין בידוק, קבס זה נקרא, שעובד עם נוער, אבל אני לא יודעת בתקופת הקורונה, כי הם עושים עבודת קודש, אבל לא יודעת בתקופת הקורונה כמה... את מעלה את כל הנקודות, קודם כל אני מזמינה אותך להשתתף בדיונים שלנו, את מעלה את כל הנקודות הכי כואבות. אני משתדלת. לגמרי. איך להגיע לבני הנוער? דווקא בתקופה הזאת ביתר סט יש הזדמנות להגיע, וגם הרבה יותר קל להגיע להם, כי הם בזום, אנחנו מייצרים עוד התמכרות חדשה למסכים. כן, נכון. הם נמצאים כל הזמן שם. והם, אני אומר שזה כבר הדיון השלישי או רביעי שמשתתפים בני ובנות נוער מכלל המגזרים. מאוד חשוב לי לומר את זה. אנחנו לקראת סיום, אז ככה סיכום שלך. מאוד חשוב לי לומר, בשיתוף הפעולה ביחד עם מנסור אבס, כפי שהתייחסת, זה חוצה מגזרים. אנחנו מתעלים מעל ההבדלים בינינו, הפוליטיים, הדתיים וכולי, מעל המגזרים, משתתפים גם חברי כנסת, כמובן מהמפלגות החרדיות, גם בסיורים, גם בדיונים בוועדה, וגם בבני הנוער שמשתתפים בדיונים ומבקשים, מרגישים שהם צריכים את העזרה שלנו להתמודד אל מול האתגרים הללו. ואני כל הזמן אומרת, ההזדמנות שלצד המשבר הזה מחייבת אותנו ביתר סט לשדר את הדחיפות הזאת, כפי שאת שומעת בקול שלי, שאני חשה אותה. אנחנו בתקופת חירום, יש פה דור שאנחנו עלולים לאבד אותו, דור הקורונה. נמשיך בזה, אתה משפט לסיום, כי אנחנו... אני חושב שמה שצריך פה זה תנועת מלקחיים, זאת אומרת, גם מלמטה וגם מלמעלה, שזה חינוך, אבל זה גם אכיפה, ובלי אכיפה, זה לא יכול לעבוד. נכון, אכיפה, יפה שנבחרי הציבור עוסקים בזה, אבל בלי ארגונים של המגזר השלישי, של אלה שנמצאים בשטח, והקבסים ברשויות המקומיות, ואותם אנשים שעוסקים עם נוער, ומכירים ומדברים איתם, לא יעבוד. לא משרד החינוך ולא... אבל עדיין גם אכיפה, כי בלי זה לא קורה. בסוף בלי זה לא קורה. גם בכבישים, אגב, אנחנו רואים את ההתפרעות של אותם חבר'ה יותר אפילו, ואת נתוני ההרוגים בכבישים בין הסגרים, כי פתאום יוצאים ומשתחררים, שמים גז וגומרים בתוך עץ. לגמרי, אני רק אומר בעצם שני החטאים. שני החטאים, החטא החוק והחטא החינוך. והשיתוף הפעולה, החטא, כמובן, חוק וגם אכיפה, אני לוקחת את זה ביחד, וחטא מערכות החינוך השונות שחייבות לעבוד ביחד מסונכנות. אני חושבת שהחוק והחינוך הם הפתרונות ההוליסטיים, גם ליושבי בית זה חייבים לעסוק. לצערי, משרד החינוך זה כבר לא הפלטפורמה. לצערי, אני אומר... זו גם הפלטפורמה. אני אומר שזו גם הפלטפורמה. אני לא חושבת שצריך לייתר את משרד החינוך. אנחנו רואים את זה גם בדיונים. משרד החינוך חייב להשתדרג ביכולת שלו. יש לכם אפשרות להביא תקצוב לדבר הזה? אז לא רק שיש אפשרות, אלא שיש מחויבות, לדעתי, גם בתקופה הזאת, וגם אל מול מה שאנחנו... אם לא נלך לבחירות. את צודקת, ואל מול מה שאנחנו מדברים עליו כל הזמן, כמובן שזה קשור בזה, וכמובן שזה גם מנגיש מדוע חייבים תקציב, תקציב ארוך טווח שמאפשר לתכנן בצורה הזאת. ואני אגיד עוד דבר אחד שעלה גם היום ועולה בכלל הדיונים. הנושא הזה של הלגליזציה, של שינוי תפיסת המסוכנות של סם אחד, המרחואנה במקרה הזה, משפיעה על הכל. אי אפשר להתחיל איתי הלגליזציה 20 שניות לפני הסוף, כי יש לי הרבה מה להגיד. מיכל קוטלר-וון של כחול לבן, תודה רבה שהייתנו, נמשיך לעקוב אחרי העניין הזה. גיל ביילין, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו סיימנו להיום, כמובן שנהיה פה גם אחר בשעה 4. הערב, כל הערב, משדרים מיוחדים בערוץ 20 לגבי הבחירות בארצות הברית, ובעזרת השם שמחר נדע תשובה, שיהיה לנו תשובה ודאית, ואתם גם יודעים מי אני רוצה שיקח, כן? זה לא סוד? תודה שצפיתם, אחרינו מהדורה מוקדמת עם ליטל שמש.